כשחברת ענק כמו סמסונג משיקה מכשיר דגל חדש, הציפייה מאוד גבוהה. וזה נכון כל שנה, זה נכון גם לגבי ה-S23 אולטרה. ואתם יכולים להיות רגועים, הוא עדיין מכשיר האנדרואיד החזק והמרשים ביותר שניתן לקנות היום. גם אם שמעתם קריאות כמו אין פה חידושים, או הוא נראה כמו הדור הקודם, באמת, אין לכם סיבה לדאגה. ואגב, זה נכון, מאוד קשה להבדיל בין ה-S23 אולטרה לבין ה-S22 אולטרה, אבל המשפט אל תסתכלו על הקנקן אלא מה שיש בו, לא יכול להיות יותר מדויק. אם נחזור למה שהיה לנו ב-S22 אולטרה שנה שעברה, נגלה מכשיר באמת מעולה עם מעט מאוד חסרונות, שאפשר גם היום לקנות אותו בכיף ולהרגיש בנוח. מה שנתן לסמסונג את ההזדמנות להתעסק בלשדרג ולחדד את הדברים החשובים, בכדי להמשיך להחזיק בתואר המכובד. החלק הזה של הסרטון בחסות פרטנר, וכמו שאתם יודעים, להפיק את הסרטונים האלה זה עבודה מאוד מאוד קשה, ואני רוצה להגיד תודה לפרטנר על כך שהם תומכים בערוץ הזה כבר הרבה מאוד זמן. אז ייכנסו כבר עכשיו לאתר של פרטנר, ואתם יכולים להזמין את כל סדרת ה-S23, ותקבלו ערכת השקה שכוללת ראש מתן, אוזניות חוטיות וכיסוי שקוף מקורי. בנוסף, תוכלו גם ליהנות מהטבה של טריידין עד 3,000 שקלים, ו-15% הנחה על הגלקסי וואץ' 4 וואץ' 5, ובנוסף לכל זה יש גם קוד קופון גריני 100 עם ג'י גדולה ל-100 שקלים הנחה על כל קנייה שתעשו בחנות פרטנר. קישור בתיאור הסרטון. רוצו על זה. יחד עם השקת ה-S23 אולטרה קרה משהו באמת מאוד מיוחד. לראשונה מזה שנים, לפחות מאז שאני בודק מכשירים, סדרת ה-S23 מגיעה רק עם מעבד של קואלקום. זה ביג דיל. עד השנה סמסונג שמה את סדרת המעבדים שלה, סדרת האקסינוס, בכל מקום שהיא רק יכלה. ובגלל מגבלות של פטנטים וכל מיני הסכמים, שמה מעבדים של קואלקום רק במקומות שהייתה חייבת. הדבר הזה בעצם יצר שני מעמדים שונים של מכשירי גלקסי. ובמשך השנים, מעבדי האקסינוס לא באמת השתוו לרמה של מעבדי הסנאפ דרגון. אז אחרי שכל שנה נשמעו כל כך הרבה תלונות על ההבדלים בין המעבדים, סמסונג הבינו, והשנה כל הסדרה מגיעה עם מעבד Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy. וזה ביג דיל, לא רק לנו למשתמשים, אלא גם בשביל קואלקום. אפשר היה לראות את זה שלראשונה מזה שנים סמסונג מזכירים את שמם של קואלקום בהשקה, ומצד שני קואלקום תפרו מעבד במיוחד עבור גלקסי. מה זה בכלל אומר Snapdragon 8 Gen 2 לגלקסי? ההשוואה הכי טובה שאני מצאתי היא כמו שקואלקום מכריזים כל שנה על מעבד שני בחצי השני של השנה, לדוגמה Snapdragon 8 Gen 1 Plus, שהושק באמצע 2022 ואז הגיע עם הפולד 4. אז השנה סמסונג פשוט קיבלו את הדגם המחוזק כבר בתחילת השנה ולפני כולם. זה אומר שזה מעבד קצת יותר חזק עם מהירויות שעון יותר גבוהות, למרות שההבדל לא ענק מהסנאפדרגון 8 ג'ן 2 הרגיל, זה בהחלט מעמד של כבוד, וברמת המספרים נותן ל-S23 אולטרה יתרון על כל המתחרים בעולם האנדרואיד שמגיעים עם הסנאפדרגון 8 ג'ן 2. הוא בעיקר מראה שיפור גדול מאוד ביחס לסנאפדרגון 8 ג'ן 1 משנה שעברה, וזאת בשורה מעולה לגיימרינג, בשורה מעולה למשתמשים כבדים, ובשורה מעולה לרודפי המספרים במבחני הביצועים. אבל באמת שחשוב לציין שההבדל הוא די מינורי בין הג'ן 2 הרגיל לבין הג'ן 2 של הגלקסי, ושניהם עדיין לא באמת מתקרבים לתוצאות של ה-A16 ביוניק של אפל. אבל יש עוד חדשות טובות בגזרת הביצועים. חיה סוללה. ה-S23 אולטרה מגיע עם אותה סוללת 5000 מיליאמפר כמו שהיה בדור הקודם. אבל בעזרת שיפור ביעילות של התוכנה, ואני מניח שגם למעבד יש צד בדבר, כי סביר להניח שיותר יעיל, יש לו חיי סוללה מעולים. לדעתי זאת פעם הראשונה, בבדיקות שלי לפחות, שקיבלתי מעל 8 שעות מסך עם מכשיר דגל של סמסונג. זה ענק. השימוש שלי בטלפון בזמן הבדיקות הוא סופר אינטנסיבי. הוא כולל מלא זמן ברשתות חברתיות, צילום, עריכה וניווט, ולקבל כאלה חיי סוללה ממכשיר גלקסי, זה בהחלט מרגש בשעה טובה. כן עולה השאלה למה סמסונג לא מצטרפת לחגיגות הטעינה המהירה. כל המתחרות הסיניות כבר עמוק בפנים עם מהירויות טעינה שהן מטורפות לגמרי, שהן בהחלט יתרון תפעולי בעיקר למי שכל מה שיש לו זה 10 דקות להטעין רגע את הטלפון ולהמשיך ביום הסופר רמוס שלו. קצת קשה לי לדמיין שענקית טכנולוגית כמו סמסונג לא יכולה לייצר פיצ'ר של טעינה כל כך מהירה, אז אולי סמסונג יודעים משהו על טעינה מהירה שאנחנו לא יודעים, אבל בכל מקרה תצטרכו להסתפק בטעינה של עד 45 וואט, וכן, אין מטען כזה שמגיע בקופסה, תצטרכו לקנות אותו בנפרד, עם המכשיר הסופר יקר הזה גם ככה.
אז אם ניקח את מעבד האנדרואיד החזק ביותר שיש היום, נוסיף לו 12 גיגה רם, דור חדש של אחסון מהיר UFS 4, סוללה ענקית עם ניהול טוב, כל אלה ביחד מראים שיפור חד משמעי מתחת למכסה המנוע, שלטעמי הוא הרבה יותר חשוב בימינו מאשר להציג חידושים. כמובן שמערך הצילום של סדרת האולטרה הוא תמיד ביג דיל, וגם פה ב-S23 הוא עדיין אחד ממערכי הצילום הכי מרשימים, הכי ורסטיליים שיש היום, אבל אנחנו נתמקד רק בשתי מצלמות מתוך החמש. כי המצלמה האולטרה רחבה והמצלמה פי 10 והמצלמה פי 3 הם די זהות למה שהיה לנו בדור הקודם עם שיפורים קלים. וכן, עדיין תוכלו לצלם תמונות מפוקסלות של הירח או זנבות של מטוסים ומסוקים, אבל את העדכון האמיתי אנחנו רואים בחיישן העיקרי, שעכשיו מגיע עם 200 מגה פיקסל. בתור התחלה S23 אולטרה נותן לנו את האופציה לצלם בשלושה מצבים. 12 מגה פיקסל, שזה המצב האוטומטי, 50 מגה פיקסל או 200 מגה פיקסל. וזה בכלל לא עניין, ברגע שנצלם ב-200 מגה פיקסל נקבל יותר פרטים בתמונה. הרבה יותר. ואין ספק שיוצאות תמונות מאוד מעניינות שאפשר לראות בהן דיטיילס, שזה באמת מרשים. עם זאת, לטעמי אין באמת סיבה לצלם במצב 200 מגה פיקסל, לפחות, או בטח שלא בשימוש יומיומי, כי אין סיבה או יתרון להחזיק תמונות של החתולים שלכם עם כל כך הרבה פרטים וכזה נפח. אלא אם כן, לא יודע מה, אתם רוצים להדפיס את זה בממש ממש ענק, אז אפשר פעם בכמה זמן לקחת תמונת 200 מגה פיקסל. אבל בסופו של דבר זה לא סתם שכברירת מחדל, אנחנו מקבלים תמונות של 12 מגה פיקסל אחרי העיבוד. כי הן בהחלט נראות מספיק טוב, וזה הרבה יותר פרקטי ונוח לאחסן כזאת כמות של תמונות, הרבה מאוד תמונות, שהן שוקלות מעט ולא המון כמו תמונה עם 200 מגה פיקסל. כשנשים שתי תמונות שצולמו זהו לצד זו, של ה-S22 אולטרה וה-S23 אולטרה, במצב 12 מגה פיקסל אוטומטי, נצטרך ממש להיכנס לעומק בשביל למצוא את ההבדל. אבל במבט ראשון, זה כמעט אותה מצלמה מבחינתי. וכן, אפשר להגיד שהרקע טיפה יותר מטושטש ב-S23, אבל ההבדלים פה לא באמת משמעותיים. ושתי התמונות האלה הן מעולות. וגם שאר התמונות שצילמתי עם ה-S23 אולטרה, באותו מקום שטוף שמש עם השמיים והעננים, באמת יצאו נהדרות. כנ"ל גם התמונות של האחיינים שלי שרצים כל הזמן, וקשה לתפוס תמונה לא מטושטשת שלהם, אבל כמו כמעט כל מכשיר שיש היום, העיבוד הוא מאוד מוגזם, הקונטרסט מאוד גבוה, הצבעים מאוד עזים, השארפנס טיפה מודגש, אבל זה עומד בסטנדרטים של 2023. צריך גם לתת שפו למצב פורטרט שבאמת כל שנה משתפר ונראה יותר טוב, הוא נראה מדהים בתמונה של הכלבה על הרקע של העננים, תראו איזה יופי היא בולטת החוצה, ניתן לראות את זה על השערות של החתול, שאומנם זאת לא תמונה מושלמת, זה קצת גס, אבל ממש אפשר לראות עד כמה הפיצ'ר הזה נהיה יותר מדויק. החיישן החדש מגיע עם עוד יתרונות, וללא ספק רואים הבדל ענק בצילום לילה, הוא חד משמעית יודע להכניס יותר אור, ומורגש שיש מייצב תמונה טוב יותר, שיודע גם להתמודד עם התזוזות של היד שלנו בזמן צילום. אז ללא ספק, המצלמה של S23 אולטרה היא מעולה. אבל עכשיו יותר מתמיד חשוב לי להבהיר, כמות הפיקסלים היא לא באמת משנה, יש פרמטרים הרבה הרבה יותר חשובים, עדשה, הגודל של הפיקסלים, הגודל של החיישן, ומעל הכל, בעיקר בטלפונים חכמים, עיבוד התמונה. ולמרות זאת, ברמה השיווקית מספר גדול תמיד יישמע לנו יותר טוב, לא משנה מה. לדוגמה, המצלמה שאני מצלם איתה את הסרטונים האלה, זה מצלמת סוני A7S3, מצלמה שנחשבת מצלמה מקצועית, יש לה 12 מגה פיקסל. 12 מגה פיקסל. זהו. אבל החיישן שלו עצמו הוא עצום, אי אפשר בכלל להשוות אותו או את העדשות שאפשר לחבר למצלמה הזאת למה שיש לנו על טלפון. אז למרות שהמצלמה של ה-S23 אולטרה היא באמת מצלמה מעולה וכל המערך הזה מדהים, זה לא בהכרח בגלל ה-200 מגה פיקסל, וחשוב לדעת את זה. ה-S23 אולטרה לוקח צעד קדימה את כל מה שקשור לצילום מקצועי. והפעם זה לא רק מצב צילום מקצועי כחלק מאפליקציית הצילום, זה ממש אפליקציה נפרדת שצריך להוריד מחנות האפליקציות של סמסונג. כן, לא מהחנות של גוגל. באפליקציה הזאת ניתן לשלוט על המצלמה של הטלפון כמו ששולטים במצלמה מקצועית או במצלמה ידנית, שזה בהחלט ממש מגניב, למרות שאני חושב שעם טלפון ברוב המקרים עדיף לצלם במצב אוטומטי, כי אתה רוצה פשוט לשלוף ולצלם, אלא אם כן אתם ממש צלמים בטלפון, וזה הקטע שלכם, אז האפליקציה צילום המקצועי מגניבה ביותר. צילום סלפי נראה סך הכל טוב, לא יצא לי לבדוק אותו ליד ה-S22, אבל בהחלט תוצאות טובות שמכבדות את המכשיר, אני לא מרגיש כאן איזשהו שינוי משמעותי או ירידה משמעותית באיכות ממה שהיה לנו בדור הקודם. צילום הוידאו ב-S23 אולטרה סך הכל חביב, עדיין מרגיש לי שהוא לא טוב כמו התמונות לדוגמה, ובעיקר הייתי רוצה לראות יותר עומק בצבע, ואין ספק שסמסונג שמו דגש על הייצוב שעובד פה מעולה,
אבל עדיין מרגיש לי שאייפון נותן וידאו יותר טוב, ובתור אחד שמשתמש המון בוידאו בטלפון באופן קבוע, זה עדיין לא מספיק בשבילי. מכך הייתי אומר שאולי עדיף להשקיע עוד אנרגיות בעיבוד של הוידאו ופחות בלהוסיף מלא פיקסלים. אז כן, מצד אחד זה נראה כאילו סמסונג זנחו את החדשנות. האס-פן לא שודרג, המסך לא יותר בהיר ממה שהיה לנו בדור הקודם, והעיצוב מאוד דומה. אבל אם יהיה כנה, המסך כבר שנה שעברה היה מעולה, והדבר היחידי שכאילו מפריע זה שהוא פחות בהיר מזה של האייפון 14 פרו, למרות שזה לא באמת מורגש ומאוד קשה לראות ההבדל. וגם, אם לדוגמה, היה לנו כאן עוד איזשהו פיצ'ר חדש לשלוט עם האס-פן באיזשהו משהו, זה לא באמת היה משנה, כי לא משתמשים, כאילו, בעוד פיצ'ר. האס-פן עצמו, פגז. כל הדברים האלה מעידים על התקופה. אין כמעט חדשנות במכשירים חכמים. הגענו לנקודת C, וזה אומר המון המון דברים על המכשירים המטורפים האלה שכל כך משפיעים על החיים שלנו. ונכון, זה פחות מלהיב שאין חידוש שמשנה את הכל כל שנה, אבל זה המצב כרגע. ועד הגל הבא של החידושים נותר לנו רק ליהנות ממכשירים שבתכס הם בעלי יכולות מטורפות לגמרי. אז לטעמי סמסונג עשו נכון להמשיך עם הקו של ה-S22 ולא לשנות כיוון, לתת מכשיר יותר חזק עם השדרוגים הנכונים שבסופו של דבר נותנים כלי עבודה מעולה. וזה מה שחשבתי על ה-S23 אולטרה, תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי!